איך להשתחרר מהכלא. על מה אני מדברת? איזה כלא? כלא רגשי. כל הדברים שבגללם אנחנו לא עושים את מה שאנחנו רוצים לעשות. כל המעצורים, כל הפחדים, כל הספקות. כילדים אולי לא היה לנו את זה, והחלנו פשוט לצאת לרוץ בבוץ, לרקוד, לצייר, בכלל לא שאלנו את עצמנו למה לא. כי פשוט עשינו את זה. הרבה אנשים שמדברים איתי, יוצרים, כאלה שמגיעים אליי להתייעץ, או שפוגשים אותי בדרך, אומרים, יש מלא דברים שאני רוצה לעשות, מלא רעיונות, אבל אני לא מצליח להוריד את זה לקרקע, אני לא מצליח ממש לעשות אפילו דברים שכתובים אצלי ברשימה, אני עסוק בדברים אחרים, ופשוט לא מוצא את הזמן. זה מעבר לזמן, זה להחליט שלא משנה מה, אני הולך לעשות את הדברים האלה. עכשיו, זה הצד הפחות סקסי של יצירה. משמעת, משמעת עצמית. כן, אני יודעת, אני רוסייה ויש לי יתרון בזה, אבל זה משהו שאפשר לפתח. כל דבר אפשר ללמוד. מה זה דורש? מעבר להחלטה שאנחנו הולכים לעשות את זה ואנחנו לא הולכים לוותר על עצמנו, יש דרכים לעשות את זה, יש כלים. לחפש את הכלים. לבקש מאנשים עזרה. לשאול בפייסבוק. לראות סרטונים ביוטיוב, לקרוא ספרים, לקום, לרקוד, לזוז, להתחיל לשנות משהו, כל דבר שהוא יהיה שונה מהדרך שבה עשיתם את זה עד היום. להשתחרר מהכלא, אם הייתם בכלא ובאמת הייתם רוצים לצאת החוצה מהכלוב שבו אתם נמצאים, זה אומר לחפור דרך הקיר, זה אומר להסתכן בזה שיחסלו אתכם בדרך, זה אומר לחבור לאנשים הנכונים בכלא, שגם להם יש חלום לצאת, ולהתחיל לחפור. זה משמעת, זה כל יום. זה יכול להיות שיתפסו אתכם פעם אחת ותצטרכו לעשות את זה שוב. יכול להיות שזה יכאב, אבל בסוף תהיו חופשיים. אם יש מישהו שרוצה להיות חופשי באמת ביצירה שלו, הוא חייב לעשות צעדים שהוא לא עשה עד היום. אני יודעת שזה נשמע מפחיד, אבל האפשרות השנייה של להישאר באותו מצב, להישאר תקועים, להישאר לבד, להישאר בבדידות היצירתית, בעיניי זה לא שווה את זה. כל פעם שיוצא לי לעשות מפגש של יוצרים, שאנחנו רואים אחד את השני, שומעים אחד את השני, אנחנו מבינים שיש לנו המון המון עוצמה. אז למצוא את האנשים שיהיו בעדכם, למצוא את האנשים שיתנו לכם ביטחון, להקיף את עצמכם באנשים מעוררי השראה, לא אנשים שיורידו אתכם, ולשמור על הביטחון שלכם גם בעיני עצמכם, לחזק את עצמכם, לתת לעצמכם תפיחות על השכם כשמשהו עובד, וכשמשהו לא עובד, להתייחס לעצמכם יפה, לעודד את עצמכם. אז זהו, אני מזמינה את כולנו לצאת מהכלא עכשיו, ומי שעוד לא בשל, זה בסדר, זה לפעמים לוקח זמן. תמצאו את התמיכה המתאימה, ולכו על זה.